today I was very lucky to be working side by side with some of the best paramedics I've ever worked with in my life. People that care more about humanity and about the importance of life than people I've seen in my own country and anywhere around the world, that we were able to save a life today. אתם עושים עבודה פנטסטית. תחת אש, שמתם הרבה חיים, ועם ישראל חב לכם חוב ענק. חלוקת אוכל לכבוד שבת לנזקקים שהתקשרו למוקד מד"א שאין להם אוכל לשבת. כרגע מתנדבים כאן בפעילות ומסדרים להם את הארגזים. עובדי ומתנדבי מגן דוד אדום, אנשי המילואים שלנו, הצוותים כולם, אתם הגיבורים האמיתיים של המלחמה הזו. תודה לכם, תודה לבני המשפחות שלכם. שבוע טוב ומבורך.